באנו לכאן סיור משותף, שלושת השרים, גילה גמליאל, אורי אריאל ואנוכי, לראות איך אפשר לשתף פעולה, איך אפשר לתכלל את כל המאמץ של הממשלה בנושא של המגזר הבדואי. גם פתרון בתחום הסדרת הקרקעות, גם בתחום הדיור, וגם שילוב בחברה הישראלית. אני חושב שמה שראינו היום מהמבט מלמעלה, מהמסוף, מחייב את כל הרשויות לשתף פעולה ולאמץ תוכנית אחידה. מה שעושה מנהלת בדואים זה עבודה יוצאת מן הכלל, עבודה שבאמת חיכינו לה הרבה מאוד שנים, וסוף סוף יש עבודה, יש עשייה, יש גם תוכנית, ואנחנו נגבה את כל המאמץ. אנחנו אחרי 15 שנה אישרנו את היישוב הראשון פה באזור, ואנחנו נמשיך ונשאר עוד שני יישובים, וכמובן בשיווקים גדולים מאוד על ידי רשות הבדואים ורשות מקרקעי ישראל, שתביא את הבנייה הבלתי חוקית לדבר שאין בו צורך, אלא יבנו ביתר ביישובים הקיימים. השיתוף פעולה זה מה שחשוב לנו כדי להצליח במשימה הגדולה הזו. הסיור עם שר הביטחון ועם השר אורי אריאל נועד על מנת לצמצם את הפערים, לדאוג לכך שבחברה הבדואית בנגב הם יקבלו את הזכויות באופן מלא. וכפי שאנחנו רואים בדרך לכאן, יש הרבה עבודה, יש הרבה תשתיות שצריך לשפר, לתקן בכל המערכות. אנחנו כאן נעשה איגום משאבים ממשלתי, נגיש הצעות קונקרטיות שיובילו פה את החברה הבדואית לעידן חדש.